קודם כל, באמת, הנוף פה מטורף, כאילו, אתה פתאום רואה את זה בזווית אחרת קצת, אז זה באמת יפה לראות את זה במציאות אחרת ובלי כאב. היינו על אלונקה, לא ראינו, פספסנו את כל הנוף המטורף הזה. בפעם הקודמת שהם היו כאן, לברק ולגלעד לא היה כל כך זמן ליהנות מהנוף התל אביבי שנשקף מגג בית החולים מיכילוב. אני זוכר את הכל, אני זוכר שהגעתי, שנחתתי, אני זוכר שנחתנו, הדבר הזה פשוט עמד כמו חדר עם צוות ענק שפשוט הורידו אותנו לעמוקות. זוכר שאמרתי להם, תגידו להורים שהכל בסדר, אני לא זוכר את המספר, אבל תגידו להם שהכל בסדר. ואז נכנסנו לחדר טראומה, שם כבר לא זוכר, כבר איבדתי את ההכרה. מנחת המסוקים הזה הפך בשנה האחרונה מכורח הנסיבות לקו פעיל. אז תל אביב, ולאחרונה גם לבנון תל אביב. גלעד הגיע בעיקר עם פציעות חודרות, קטלניות. הוא הגיע לפה במצב מאוד מאוד קשה. ברק הגיע עם פציעה שונה לגמרי. הוא הגיע פציעה של שאיפת השן והדף מאוד חזק מפיצוץ שהיה אליו מאוד קרוב. המכסה נפתח, מגלגלים אתכם מתוך המסוק, ישירות לתוך המעלית, סוגרים אותה, והיא יורדת עכשיו קומה אחת למטה, עד למעליות שמשגרות אתכם לחדר הטראומה. המסוק נוחת והיא יוצאת. זה אחרי הנחיתה, איך שלמעשה הגלגלים של הבלאק-הוק נוגעים במנחת, המעלית יוצאת. שני פצועים קשים מאוד יכולים להיכנס למעלית הזאת גם שהם מונשמים. מהשביל לאוקטובר, הנושא של לקבל חיילים משדה הקרב, הרבה פעמים אתה מריח את אבק השריפה, אתה מריח את הדם, ואתה מבין כמה אתה חייב להיות שם בשבילם מוכן. מלב הקרב, במרחק רבע שעה של טיסה, פצועים שחייהם בסכנה מיידית נמצאים בחדר ניתוח, מתחילים את החזרה לחיים. היינו בדרך לפעילות בעיר עזה, ותוך כדי שאנחנו בנסיעה, בעצם כנראה הם זיהו אותנו והחליטו לראות פצמרים לכיוון שלנו, ואחד הפצמרים נחת 2-3 מטר מאחוריי תוך כדי הנסיעה. בעצם באותה שנייה פיצוץ מטורף, ואני מרגיש גם מכה מטורפת בגב. הבנתי מיד שאני צריך מסוק. שטח ערבות בצפון, מתקפת כתבאמים, פתחה שם פשוט שריפה מטורפת במיגונית שפשוט עלתה באש עם כל הסביבה שלה. ממש שניות אחרונות חילצנו את עצמנו, אני ועוד חבר שהייתי, רצנו דרך האש. באותו רגע של אירוע, שזה בערך קרה איזה דקה וחצי, שתיים, שאנחנו די לחודים ומוקפים באש, שמתחילה להתקרב אלינו, אני השלמתי עם המציאות שאנחנו הולכים. פשוט הגעתי למצב שהתחלתי לקחת שאיפות של השן, כי קיוויתי להתעלף. זה פשוט לא יחרב, זה כאילו, זאת האמת. כשראיתי שאני לא מתעלף, היה איזשהו שביב של אור בין כל האש, הבנו שיש לנו איזשהו נתיב שאפשר לרוץ לשם, ורצנו בתוך להבות מטורפות. היחידה שלי, פינו אותי כמו הרעיות, תחת אש, הריצו את האלונקות, מצאו נתיבים, בא מסוק, הוא הודיע לי שאנחנו נגיע לאיכילוב, רצה את כל המחשבות בראש, יש לי ילדים שאני חושב עליהם לאורך כל הדרך. ל-20 או 25% מהפצועים, כל דקה למעשה הייתה דקה שקרבה אותם יותר לאובדן החיים. ולכן אנחנו התייחסנו לכל נחיתה כאן כאל נחיתה של פצוע קשה ולא יציב. מאוד מאוד עובדים קשה כאן כדי לעמוד בקריטריונים של דיוק, עמידה בזמנים ולתפעל את כל האופרציה הזאת. השבוע שעבר הם ומאות לוחמים נוספים סגרו מעגל. הלוחמים שהחלימו ועדיין מחלימים והצוות הטיפולי נפגשו לערב הוקרה בסימן שנה למלחמה. אתם שנפצעתם באומץ בשדה הקרב, אתם מוכיחים שהמאמץ לא נגמר שם, שהאומץ שלכם לא נגמר שם. יובל פטייב, לוחם בגדוד 51 בגולני, נלחם ב-7 באוקטובר סמוך לזיקים. הוא נפצע ברגל פציעה קשה. לפינוי הוא חיכה שעות. 6:30 התחיל כל הבלגן שכל המדינה בעצם ראתה. הגענו למצב שאנחנו כלואים בתוך הנמר במשך מספר שעות שהרגישו כמו נצח, ממש על הגבול, מוקפים בעשרות אם לא מאות מחבלים. באיזשהו שלב אני נפצעתי ממיטן שהונח מתחת לנמר. שני חוסמי עורקים והאדרנלין יורד ואין שום משככי כאבים שם. השלמתי עם זה שהרגל לא תהיה פה. כן.
אבל עכשיו להיות פה שנה אחרי ולהיות מסוגל כבר לרוץ וללא מגבלות ברגל זה מדהים. המעבר המהיר לאיכילוב זימן לו טיפול ארוך ושיקום, שבסופו הוא חזר לעשות את מה שהוא הכי אוהב. אתה מגיע לפה בתור בחור צעיר בן 20, שאוהב לרוץ כל יום. פתאום אתה מוצא את עצמך עם שבר פתוח בשוק, לומד איך ללכת מחדש ממש מאפס, איך לקפל את הברך עוד פעם, ממש כמו תינוק. אבל כשאתה מקבל את המעטפת ואתה מבין איפה אתה נמצא ואתה יודע שהטיפול הכי איכותי שיש, לא הייתי משנה פה כלום בצוות שטיפל בי וממשיך לטפל בו. קשה לתאר במילים את הדאגה והלילות כימים שהם עוברים פה כבר מעל שנה, והם רק מקווה שהם מקבלים את הערכה שמגיע להם, כי הם באמת גיבורים אמיתיים. המעלית הזאת הורידה במהלך השנה לחדרי הניתוח כ-1,000 פצועים. 250 פעם נחתו כאן מסוקים מאז פרצה המלחמה. אנחנו נמצאים בימים היסטוריים. אנחנו כותבים את ההיסטוריה בימים האלה, ילמדו עליה בעתיד. יש צבאות שכבר מסתכלים עלינו בהרצה. הפכנו סייני העולם בכל מלחמות העבר בהצלת חיים של פצועים משדה הקרב, והיום בינינו מסתובבים ניסים. שני החבר'ה שנמצאים פה איתנו הם דוגמה נהדרת לכך. לשילוב הזרועות הזה, הפנטסטי, בין הרפואה הצבאית לבין הרפואה האזרחית, מביא לתוצאות מדהימות, וככה אנחנו רואים חבר'ה שבמלחמות עבר לא היו חיים בינינו, והיום אפשר לעמוד איתם פה על המנחת, לראות את המוכלים המבורגר. המאמץ לא נגמר בשדה הקרב, הלוחמים מצליחים יחד עם הצוות הרפואי להשתקם ולקום מחדש אחרי התופת שחוו.